תשובה, לא. ישיבה מיועדת לגדל תלמידי חכמים. תלמידי חכמים פרופסיונליים, שזה המקצוע שלהם, ותלמידי חכמים לא פרופסיונליים. נגר, מהנדס, קצין, אבל להיות תלמיד חכם. כל אדם מישראל חייב להיות תלמיד חכם. זה האדם מישראל הנורמלי, השלם. כמו שכל אנגלי חייב להיות ג'נטלמן, וכל אציל במאות הביניים חייב להיות אביר, וכל לא יודע, נוצרי החיה צריך להיות אז כזה נזיר, חייב להיות גם נזיר אביר, מה שנקרא טמפלרים. הטמפלרים היה להם כובע מיוחד כזה. הערבים לא יודעים לומר פה. אז במקום לקרוא לזה כובע טמפל, קורא לזה כובע טמבל. זה הכובע של הטמפלרי. ואנחנו להיות תלמיד חכם. ועמך, וכל בנייך, לימודי השם. הגדרה תלמיד חכם, או הגדרה אחרת, כתרה של תורה, אומר הרמב״ם בקדמה למשנה, נבון חסיד. נבון, לומד התורה, חסיד, מקיים, מקיים בשלמות. מקיים מתוך שהוא למד. אבל מי שלא למד ומקיים, זה טוב. מה עדיף, אומר הרמב״ם? אדם שלמד הרבה תורה, אבל אין לו מידות טובות. או אדם שלא למד תורה ויש לו מידות טובות. ודאי השני. אם יש לו מידות טובות, אז הוא חכם בזה. ואם הוא חכם ואין לו מידות טובות, אז הוא מביא פסוק, חוכמת מת. מה שווה החוכמה שלו? של הבית. איך אדם יודע אם הוא צריך להיות תלמיד חכם מקצועי או תלמיד חכם עם מקצוע אחר? תשובה, על פי הנטייה האישית. כי כתוב בגמרא, בפרקי אבות, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. תלמוד תורה זה ללמוד תורה, דרך ארץ זה מקצוע. יש כמה מובנים למילה דרך ארץ, שם זה מקצוע, כי כתוב בכל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. אבל שאלו התוספות, תוספות ישנים, בסוף יומה, תוספות ישנים הם לא יותר ישנים מתוספות אחרים, רק מצאו ישן, קראו לזה תוספות. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. מה עיקר ומה מצטרף? כל מאמר חז"ל, א' עם ב', האם הכוונה א' עם ב', או א' עם ב'. ומביאים הרבה דוגמאות ולא מכרים. אומר הרב קוק בספר אורות התורה, כנראה סוף פרק ו', אין הכרעה. יש אדם אצלו העיקר, תלמוד תורה, כמובן גם עבודה. יש אחד עבודה, גם תלמוד תורה. זה לפי הנטייה. גם במאמר חובת תלמוד תורה, שבמאמרי הראייה הוא מסביר, ש...
שיש נשמות תורה, יש נשמות עבודה. כי יש סתירה בין גמרות, אומרים התוספות. בגמרה אחת כתוב בשבת למד א' בערב, שביום הדין אדם שואלים אותו שש שלו, של הראשונה, והייתה אמונת איתך, אמונת האם נסעת ונתת באמונה. כלומר, האם עבדת בצורה אמינה של הבית, קבעת עיתים לתורה, עיתך. כן, העיקר, לעבוד בנאמנות. ב', ללמוד תורה. אבל במסכת סנהדרין, דף לא זוכר יוד, כתוב ראשית דינו של אדם על התורה. למדת תורה, אחר כך עבדת. כמו שכתוב, ראשית פותר מים, ראשית מדון. הוא פותר את עצמו מן התורה שנקראת מים, זה ראשית המדון, זה ראשית הדין. וכל התוספות מביא כמה תירוצים, וכל הראשונים והאחרונים דנים בסתירה. הרב קוק מביא את התירוץ, אני חושב גם המהרש"א והשל"א, תלוי באנשים. יש איש תורה, אז הוא נותן את הדין, למה הוא לא למד תורה, ולא יכול לומר עבדתי. ויש איש עבודה, אז הוא נותן את הדין, למה הוא לא עבד כמו שצריך, ולא יכול לומר תירוצים תורה. שאלה ג', האם אדם יכול לסמוך על הנטייה שלו? לא תמיד. כי לפעמים אדם... רוח הזמן, הפרסומת, התקשורת, החברים, מבלבלים אותו. ויכול להיות שהוא חושב שהוא מוכשר ללמד תורה, והוא לא מוכשר. ולפעמים יכול להיות שהוא חושב שהוא לא מוכשר, והוא כן מוכשר. יש הרבה הפתעות. יש הרבה אנשים חושבים שהם לא מתאימים, ואחר כך נעשים... מוכשרים ומלמדים. היה פה תלמיד בישיבה, אמר, התארסתי, או, מזל טוב. אז לך ללמוד מקצוע. כי התורה זה לא מקצוע בשבילך. אתה צריך לפרנס משפחה? לך ללמוד מקצוע. אבל אני רוצה ללמוד תורה. זה יפה מאוד, אבל אתה צריך מקצוע. יש לי מקצוע. איזה? זה. מאיפה? מהצבא. טוב, שב, תלמד. ובסוף, הוא למד תורה ומלמד תורה ומצליח מאוד. היה פה תלמיד, הוא לא מבין כלום, כלום. אני מסביר, אני מסביר, אני מוציא את הנשמה, הוא לא מבין. אבל הוא לא מתרגש. בסוף אומר, הבנתי. מה הבנת בגמרא? תגיד, הפוך. אבל הוא עקשן, הוא בסוף נעשה תלמיד חכם וגם מדריך תלמידי חכמים איך ללמד לתלמידים קשי הבנה. אז יש לפעמים הפתעות. אדם חושב שהוא לא מוכשר, הוא כן מוכשר, רק הוא צריך להתאמץ. יש אדם חושב שהוא מוכשר והוא לא מוכשר, אז הוא צריך לשאול את הרמים שלו, את הרבנים שלו, שמכירים אותו אישית, יש להם תביעת עין וכו'. שאלה שלישית, רביעית. אדם, איפה ללמד? ישיבה גבוהה? ישיבה קטנה? בית ספר? תלמוד תורה? מה ללמד? מי? תשובה, הכל טוב. גם כיתה א', גם כיתה י"ב, גם ישיבה גבוהה, גם ישיבה קטנה. הכל טוב. איגרת הרב קוק. אנחנו צריכים להכשיר מורים שילמדו בתלמודי תורה שלומדים רק תורה,
שהם מלמדים בבתי ספר, שלומדים גם תורה, גם חול, על תאר, בתארה, בדתיות. שלוש, גם בבתי ספר חילוניים צריך ללמד. פעם לחילונים היו הרבה אפיקורסים שלימדו תורה, עכשיו אין יותר אפיקורסים. יש שם הארץ. ולכן הם לוקחים אנשים ירי שמיים, ומאוד מאוד שמחים. שמלמדים שם ומביא אנשים ירי שמיים, מביאים ברכה, לבתי ספר חילוניים. הכל טוב. היה פעם תלמיד פה, הוא אמר, אני רוצה ללמד, כן. אני רוצה ללמד ילדים בעייתיים, שלא, שקשה ללמוד. למה? ככה. קישרתי אותי עם מישהו, ברוך השם. אחר כך סחב מפה עוד אחד. גם זה צריך ללמד. כולם צריך ללמד. אף, לא כתוב באף מקום שללמד כיתה י"ב זה יותר מכיתה א'. הוא מעשה אמיתי. בא רב גדול, גאון, נתן שיעור. בסוף בא אחד, אומר, הרב זוכר אותי? לא. אני הייתי המלמד של הרב בכיתה א'. הוא אומר לקהל, הכל היה נרחב, הוא היה מלמד שלי בכיתה א', כמה אני חייב לו. היה המורה שלו בכיתה י"ב, עשה קל וחומר פי 12. ניגש אליו ואמר, הרב, זוכר אותי? לא. אני הייתי המורה בכיתה י"ב. שלום, שלום. אמרה לו הרבנית בסוף, למה ככה? כל מה שהוא בנה אצלי בכיתה א', הוא הרס לי בכיתה י"ב. אז זה לא תמיד ככה. ומי זה היה? הרב שלמה זלמן אוירבך. הוא כל כך היה מאוהב במלמד שלו בכיתה א', שאמר להורים, אני נשאר עוד שנה. אמרו לי, מה, אבל זה לא, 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 עוד שנה. אבל זה חילול השם, ביזיון, עוד שנה. לא יודע איך לשכנע אותו, אמרו, לא, אבל זה חברותא. אתה לא יכול, זה נימוק. קלקל עוד אחד, שניהם נשארו עוד שנה. אז זה לא משנה איפה מלמדים. העיקר ללמד, יש אחד שמלמד במסגרות רשמיות, המכונה חלאפ, חינוך פורמלי, לא, חאפ. ויש שמלמדים בחינוך בלתי פורמלי, חבלאפ. לא חפלאפ, חבלאפ. מה זה משנה? העיקר ללמד תורה. שאלה חמש או שש. אם אדם הוא מוכשר, גם ללמד תורה וגם להיות חקלאי, לגדל משקה קל תפוחים, וגם להיות מהנדס חשמל, מה עדיף? לא, זה כולם יודעים. תלמוד תורה כנגד כולם. הפרופסור שלי לפיזיקה כעס, שהלכתי ללמוד תורה, אחרי 7 שנים באוניברסיטה. הוא אמר, איזה טיפש, איזה אידיוט, איזה מטומטם, איזה. טוב. אדם ירא שמיים, חרדי כזה. יום אחד נתתי שיעור, אז הוא עמד בדלת עם הגב אליי כדי להקשיב, אבל להראות שהוא לא, שהוא מזלזל. אחר כך הוא אמר, טוב, תראה, סלחתי לך, זה בסדר. השיעור שלך בסדר, דיעבד בשעת הדחק, בהפסד מרובן. זה עובר. היה פעם תלמיד, הוא בא, אמר, קיבלתי שנה חופש מהצבא. אפשר ללמוד שנה? תלמד שנה. אחרי שנה אפשר ללמוד עוד שנה? אמרתי לו, רגע, רגע, רגע. אתה לא רוצה לחזור לצבא? בצבא היית מפקד סיירת. לא זוכר סיירת מטכ"ל, מפקד סיירת. ופה מה אתה? איזה מסכן שיעור א'. אני רוצה ללמוד תורה. אמרתי לו, טוב, תראה, שם אתה קצין סיירת, מותר לך ללמוד תורה, אם גם בתורה תהיה קצין סיירת בתורה. הוא אמר, אני אהיה.
וכן היה. הוא רב ראשי לצה"ל עכשיו. אז, סיפורי צדיקים, כן היה. עזוב. בכל זאת. אז אנחנו לא יודעים. אם אדם מתלבט, ודאי, תלמוד תורה כנגד כולם, אבל לא כל אחד מתאים. הוא רוצה לשאול. רצית לשאול? כן. אם תוכנית הלימודים כוללת כפירה, זה אפשר. זה למתמטיקה, אבל הוא לא יכול ללמד תנ"ך. המורה מלמד מה שהוא רוצה. אם התוכנית ללמד כפירה, הוא לא חייב ללמד כפירה. הוא חייב לומר, יש אומרים ככה. מה אתם אומרים על זה? נו, באמת, בסדר. הניסיון מראה. שבבתי הספר החילוניים לא כופים ללמד כפירה. כמובן, הוא לא יכול ללמד שהחילונים זבל וצריך להרוג את כולם, וכל המרבה הרי זה משובח, וכל הקודם זוכה. לא, ודאי שלא. הם מאוד זהירים. אחד, הזמינו אותו לתת שיעור ביום, סימפוזיון וזה, בלבלבל. מצא חן ביניהם. הזמינו אותו עוד פעם ליום עיון. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בסוף אמרו לו, אתה מוכן ללמד שיעור שבועי? אחר כך שני שיעורים. אחר כך אתה מוכן להיות מורה? חצי יום. אחר כך יום שלם. אתה מוכן להיות מנהל כל המגמה הזאת של ללמוד תורה? אתה יכול להביא עוד? תביא עוד חבר, תביא עוד חבר. בסוף הוא נשבר. הוא אמר לי, אני כבר לא יכול. הבנות שם, איך הן לבושות, אני כבר לא יכול. בסדר, התאמץ. הם לא, זה לא מפריע להם. הם לא מבקשים תלמד כפירה. צריך ללמד בחוכמה, שזה מתאים להם. לא רק שם, בכל עם ישראל. צריך ללמד בצורה שאנשים יכולים להבין. טוב, את, כן, יש לו שאלה. תראה, זה לא מדויק שהרבה הולכים לחינוך. הרבה שהולכים לחינוך, הם לא מלאי תורה וקדושה. לימדתי הרבה שנים בסמינר למורים. ליפשיץ, חוב הלל. רובם לא היו ברמה גבוהה מאוד. הוא הלך ללמד כי אין לו, הוא לא מצליח שום מקצוע אחר. אצל בנות זה לא ככה. המורות הן מעולות וכו' וכו'. אבל המורים, הרבה מהם שמוכשרים, הוא מעדיף הייטק ומקצועות כאלה שמרוויחים מיליונים. כן, מורה מרוויח חצי גרוש ורבע וכו'. לכן, זה לא בדיוק ככה. ומי שאוהב את התורה ודבק בתורה, הוא צריך ללכת. לפעמים המורה, מורה טוב, או מחנך בכיתה, הוא מציל את הילדים ממש כפשוטו. יש ילדים עם בעיות, עם קשיים, מאוד מאוד. והמורה הזה מציל אותם. שלא ידרדרו ולא ייפלו וכו' וכו'. לכן אי אפשר לומר, יש מספיק. זה לא נכון. צריך מורים טובים. אגב, גם צריך גננות. אמרתי, מורות מעולות. גננות הלאומיות הדתיות לא רוצות להיות גננות. למה? זה קטן מדי. וגם זה טעות. אז בגנים הלאומיים דתיים לוקחים גננות חרדיות. בסדר גמור. אבל זה גם מפריע. כי אין מדינה, אין יום עצמאות, אין צבא, אין זה. זה גם מפריע. אז כל הזמן אני אומר, מצווה גדולה, ללכת להיות גננת, וכו' וכו'. אז הנשים הולכות להיות מורות, מזלזלות להיות גננת. והגברים מזלזלים להיות מורים וכו'. הצד השווה,
אלה טועים, אלה טועים. זה ודאי, זה עבירה. אסור לך לארגן בית ספר מעורב, אבל הוא קיים. זה לא אתה מארגן. אתה בא, אתה נותן שיעור. אתה יכול לבקש, ענה להפריד. שלום. הרב קרליבך, הוא היה חבדניק. רגיל, היה עוסק בקירוב, מה שנקרא קירוב. יום אחד הוא אמר לרבי מלובביץ', אני לא... אני באים מהאנשים, אני אומר בבקשה, לשבת, לא לשיר בנות, רק בנים. וופ, 90 הולכים. הוא אומר בבקשה, לשבת נפרד, וופ, 9 הולכים. הוא אומר, I am staying with one idiot. אני נשאר עם אידיוט אחד, וזה. אמר לו הרבי מלובביץ', תעשה מה שאתה רוצה, אבל לא בשמי. אנחנו לא עושים מעורב, אנחנו לא שרים עם בנות. אני לא אומר לך מה לעשות, אבל לא בשמי. בסוף הייתה בחורה, הוא חילץ אותה מסמים, והיא באה להודות לו בישיבה, ישיבת חב"ד. בכניסה לישיבה, היא ראתה אותו, הלכה ככה, עם הידיים, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, חמק הצידה, נפלה שוב בסמים. בסוף, הוא החליט לעשות מה שהוא עושה, אבל זה לא הנושא שלנו. אתה לא יכול לארגן מעורב, אבל אם זה מעורב, מה אתה אשם? בגלל זה לא תלמד אותם? בגלל שזה מעורב. אסור לקחת סמים. ואם אתה רופא, אתה תטפל במישהו שלקח סמים? לא, בעיה שלו. מצווה הבאה בעבירה. לא, אני מחלץ אותו. אבל בלי שיש ארצות שכבר החליטו, קופת חולים לא תממן. סמים, אלכוהול, זה בעיה שלו. מה, אנחנו כסף האזרחים בשביל זה? שיסתדר לבד. אבל מה, אז הוא לקח סמים, אז לא, לא נעזור. במיוחד זה ילדים, האשמים, הילדים. לא מבינים מה החיים שלהם כלום. מסכנים. ודאי מצווה להציל. גם הילדים החילוניים וכו'. והילדים גם החילוניים, הם רוצים ללמוד. היו תלמידים, נכנסו לחצר של בית ספר חילוני תל אביב, כיתה י"ב. תלמידי ישיבה. אמרו, חבר'ה, רוצים לשמוע משהו מעניין? כן, דבר. אמרו ככה בחצי לעג. הוציאו את הספר של הרב, שכח לשמוע, של רב עודד, איך קוראים לספר? איך? אבן ישראל, שלא מבינים כלום, והתחילו להסביר. החבר'ה התאספו והתאספו והקשיבו והקשיבו, אמרו, תבואו מחר, תבואו מחר. אפילו הספר הזה, אבן ישראל, אבן ישראל. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. טוב, עכשיו האורח הזמני. לא, עכשיו הוא עוד לא אורח, אחרי אורח. יגיד דברי תורה שמתחילים. שכחתי לומר. יום רביעי הבא, בא הרב יצחק יוסף. בשעה 6. אנא מכל הישיבה להיות פה, כולל האברכים. אברך שלא יהיה פה, נאחל לו הצלחה בישיבה אחרת, ונלשין אותו על אשתו. מה עוד אפשר לאיים? אני לא יודע מה. אז אנא להיות ביום רביעי בשעה 6. אז הוא מכובד לומר דברי תורה שמתחילים אני מודה מאוד, ומסתיימים תודה רבה.